פרשת השבוע שלנו כידוע פרשת תת-ישא במקום מרכזי בפרשה שלנו תופס הנושא של חטא העגל בחטא העגל יש לנו כמה וכמה דמויות מרכזיות יש לנו כמובן את משה רבינו עליו השלום יש לנו את אהרון הכהן יש לנו את עם ישראל ויש לנו את הנושא של הערב רב נתחיל על כל פנים מאהרון הכהן מה בדיוק עשה אהרון הכהן, נראה שיש בנושא הזה מחלוקת בין המדרשים. כי אומר, המדרש לקח טוב על הפסוק הזה, וייצר אותו בחרת, איתי חזב בקור, ועשאו דמות שור. דמות שור. למה דווקא דמות שור? למה שהיו ישראל אומרים? כדמות שראינו ביום מתן תורה, זה הדמות שראינו. וכבר כתוב, ותחת רגליו. כמעשה לבנת הספיר, מלאמת שראו מלאכי השרת, המדרש מחבר את המראה הזה למראה מלאכי השרת, ועל מלאכי השרת הגאי כתוב, וכף רגליהם ככף רגל עגל. לפיכך שאלו דמות עגל, וכן עשה, יצקו במעבה האדמה כדמות שור, וכתיב וימירו את כבודם, בתבנית שור אוכל עשב. מלמד שהידו מקד מוצור בשעה שאוכל עשב, שהוא מאוס, הרי כל הרירים בפה נמצאים לו וכן הלאה, הוא מאוס בשעה שהוא אוכל העשב, ואף על פי כן וימירו את כבודם בו. באותו כיוון, ממשיך הלקח טוב בפסוק בהמשך, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. מכאן אמרו, לעולם יהיה אדם זעיר בתשובותיו. שמתוך תשובה שהשיב אהרון למשה ואמר ואשליכהו באש ויצא העגל הזה כפרו המינין, לומר, מעצמו יצא. זה סימן שיש בו ממש, אם הוא יצא מעצמו, הוא רציני, הוא משהו נכון, כבר כתוב. שזה לא היה כך, לא מעצמו יצא, אלא ויעשהו עגל מסכה כלומר הוא עשאו כמין עגל כאשר ביקשו ממנו. כי זה מה שביקשו, כמו שהוא פירש קודם החלק הפסוק הזה, הוא בעצם המקור שלו גמרא מפורשת, בגילה כ"ה, שזה המקור למינימו, אצלנו בגמרא אומנם כתוב מערערים, אבל ברור שזה עצם זורה. על כל פנים, לפי מה שאומר המדרש לקח טוב, באמת אהרון עשה את כל צורת העגל, הוא לא רק החתיכת זהב וזרק לאש וזה יצא, ומה שהוא אומר, והשליחהו באש ויצא העגל הזה, לפי המדרש הזה, צריך להגיד שכוונתו, לא הבנתי שאלה יהיו התוצאות. אבל עצם יצירה של העגל זה מפורש פעילות שאהרון הכהן באמת עשה אותה. לעומת זאת, מהמדרש בפרקי רבי אליעזר אפשר להסיק מסקנה קצת שונה? אומר המדרש פרקי רבי אליעזר כך, בפרק מ"ח, 45 מ"מ, סליחה, הוא מצא אהרון בין הנזמים, הרי הוא לקח את הנזמים כידוע, הוא מצא אהרון בין הנזמים צית של זהב, שכתוב עליו שם הקודש, וחרוט עליו צורת עגל. הוא מצא שם, ואותו לבד השליך בכור של אש, שנאמר ויתנו לי. ואשליכם באש אין כתיב כאן לשון רבים, אלא ואשליכהו באש, ויצא העגל הזה גואה, וראו אותו ישראל. אם כן, לפי המדרש, לא? ההרוע, המדרש הזה, הארון הכהן, לא עשה שום צורה של עגל. כבר היה צורה של עגל. אבל אבל כן, היה לזה גם שם השם על הדבר הזה. אז ממילא החשבון שלו היה לשם שמיים. אומר פה בפירוש הרד"ל, רבנו דוד לוריא, כי הפירוש הזה, "סית של זהב וכולי, שם הקודש, וחבות עליו צורת עגל, ואותו לבד, כי לא כתוב, והשליכם דהיינו את כל הנזמים לשון רבים, אלא והשליכהו" הוא לשון יחיד. אומר הרד"א, לפי מה שכתב הרמב"ן בפירושו, שאהרון התכוון לצורת שור שבמרכבה, וכדבריו כיוצא בו בזוהר פקודי הינשם, שחשב שהתנהגו במדבר בכוח מידה זו הינשם, שלכן, יש לומר, שלכן בחר בציץ הזה שכתוב עליו שם הקדוש וחרוט עליו עגל, שכיוון שם הקדוש היה סבור שוודאי יצא לטוב בקדושה. ולא ירה בו דבר תקלה, וכן בשמות רבה, פרק ל"ז, אמרו שהביט משה אהרון מקיש עליו בקורנס, בקורנס, שאלמלא היה הצורה חרוטה עליו תחילה, היה לו להבין לאהרון להבין שנעשה שלא לשם קדושה, אבל הוא ראה את הצורה, וכן הלאה. אז בואו עושה פלפולים הלכתיים, אם היה שם השם בכלל על זה, איך אפשר בכלל להשליך את זה לאש? וכן הלאה. אז פה יש לו חשבונות הלכתיים, לא ניכנס להם. אבל על כל פנים, אחרי כל החשבונות ההלכתיים, הוא טוען שיש הבדלי גרסאות במדרש? האם עם וו או בלי וו, ולפי גרסת הספרים וחרות עליו בוו, יש לומר שאדרבא, אהרון חשב שזה נעשה לשם עבודה זרה, רק פתאום חרות שם עגל. ולכן השפיכהו לאש. ואז הוא אומר שזה מדויק גם מרבנו בחיי. והשליחהו בקור אין כתיב כאן, לא לקור לעשות עגל, אלא באש, לשרוף את העבודה זרה. אלא והשליחהו באש, שלא ישליחו בכור להתיחו להוצלי כלי העגל למעשהו. רק להישאר שם באש עד כלותו כדין. וכן הלאה. ולכן הוא השליך אותו לאש, אלא קרה מה שקרה. ואחר כך יצא העגל ולא דעת הארון כלד. וכמשמעות פשט הלשון, ויצא העגל מאליו. אם כן, יוצא שלפי הלקח טוב, אהרון עשה להדיה מפורש את כל הצורה של העגל וכן הלאה. לעומת זאת, לפי הפרקי דירה בני זה כבר היה חרוט על כך. אבל מקיימן שהיה חרוט על זה, גם שמו של הקדוש ברוך הוא, הוא היה משוכנע שזה דבר חיובי. לא יצא מזה עבודה זרה, זה רק הנהגת ישראל במדבר, מבחינת שון שבמרכבה וכן הלאה וכן הלאה. אבל על כל פנים, בין שנפרש כך ובין שנפרש כך, על שני הפירושים כאחד אנחנו שואלים, אבל סוף כל סוף מבחינת ההלכה זה עבודה זרה. נלמד זכות כזאת, נלמד זכות אחרת, נלמד את הזכות המפורסמת של רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, אבל מבחינת ההלכה יש כאן עבודה זרה. והרי עבודה זרה זה בייהרג ואל יעבור אז אחרי כל החשבונות, מה זה עוזר? שורה אחרונה צריך להיהרג ולא יעבור וגם המדרש בא ואומר לנו ואיבן מזבח לפניו ודרשו חז"ל, ואיבן הוא הבין מהזבוח לפניו ראה את חור שניסה להתנגד למחות והרגו אותו ובכן אז מה? עבודה זרה בייהרג ואל יעבור אז מה זה עוזר כל הדברים האלה? על השאלה הזאת עונה בעל אורחיים הקדוש והוא אומר כך, הרי משה רבינו בא לאהרון ואומר לו, ויאמר משה לאהרון, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה. אומר אולי חיים כך, מה עשה לך? פירוש לצד שאיסור מעשה עבודה זרה לאחרים, אינו אלא בלאו מלכות לבד הוא שחייב. ואין זה מדברים שנאמר בהם ייהרג ואל יעבור. דהיינו, לעבוד עבודה זרה, זה באמת ייהרג ואל יעבור. לעשות עבודה זרה למישהו אחר שרוצה לעבוד אותה זה לאו, זה לא ייהרג ואל יעבור. וממילא אם זה לא וייהרג ואל יעבור אז אם אונסים אותו הוא חושש למיטה אז ממילא זה מותר וכל שאנסו הרי זה פתור אלא שצריך שבאמת באונס לא אחרת אי אפשר לפתור אותו בכלל אבל צריך הכרח עונש שאנסו ואם לאו הרי זה חייב מלכות ואפילו לא יתרו בו כי חבר אינו לא צריך התראה ולזה אמר אליו, מי עשה לך העם הזה מהאונס, כי הבאת עליו במה שעשית עליהם עבודה זרה. ואז אהרון אומר לו, כן הייתי אנוס. פנאו אהרון, אתה ידעת את העם כי ברע פירוש וסורה מוכיח, כי יראו וישחיתו. זה אם כן סברה אחת, הייתי אנוס, אומר אהרון הכהן. טענה שנייה, הוא אומר, ועוד, וכי סובר אתה שעשיתי בידי העגל. הוא הולך לשיטה השנייה, לפי פרק הדירה בני עזר, שלא עשה אותו. ועשיתי לא חנו, אלא השלחתי הזהב ויצא מעצמו על ידי מעשה שהיה כמאמרם זה על מדרש נוסף שעשו יינוס וימבררבוס כמו ששני מחשפים שעלו עם ישראל יחד עם כל הערב רב ומעתה לו יש שלא היה באונס אפילו נגיד לא אונס למען האמת כן היה אונס אבל גם אם לא אונס הרי לא עשיתי כלום הרי לא עבר על הלאו כי לא עשה בידו לא צורה ולא דמות מכל הדברים האלה אפשר אולי להוסיף קומה ולהגיד שיש כאן לימוד זכות נוסף על אהרון הכהן שהוא בעצם אם משה רבינו מסר את נפשו על עם ישראל בצורה הפשוטה אם אין נחלינה מספריך אהרון לקח סיכון כדי להציל את ישראל נכנס לדברים שהם לא כל כך חלקים מבחינת ההלכה ואף על פי כן הוא היה מוכן לקחת את הסיכון הזה למען ישראל ומתוך זה אנחנו מגיעים עכשיו לעם ישראל עצמו הרי הפסוק אומר שמשה רבנו בא ואומר לקדוש ברוך הוא למה, יש, למה השם יחרה אבך בימיך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה לכאורה הפסוק הזה לא מובן בכלל הרי משה רבנו רוצה ללמד זכות על ישראל אבל הפסוק הזה מקלקל הכל כי אם אתה בא ואומר שהקדוש ברוך הוא הציע את ישראל במצרים, בכוח גדול ביד חזקה, אז זה מגביר את החטא. זה הקדוש ברוך הוא, עשה איתכם ניסים הנפלאות. הוציא אתכם ממצרים בכוח גדול ביד חזקה, וזה מה שאתם גומלים לו? אז אם כן, איך זה חלק מלימוד זכות? איך הדברים מתחברים? אמנם אמר אחד המפרשים על דרך המשל, פעם בחוץ לארץ היה נהוג שהגבירים היו מחפשים חתן בן ישיבה וכן הלאה. היו כמה שנים אחרי החתונה הוא היה לומד בהתמדה על שולחנם, היו מפרנסים אותו ואחר כך לאט לאט נכניס אותו לעסקים שלהם תורה ועבודה וכן הלאה אם כן, יום אחד, גביר אחד לקח לו חתן, בן עניים, תלמיד חכם, אבל בן עניים, פה, אוכל על שולחנו יום אחד נכנס אותו חתן הגביר למטבח ורואה שם פת קיבר, לחם שחור, פת קיבר ובצל הוא מתחיל לאכול אותם לזלול בתיאבון כמות עצומה, נאלצו לקחת אותו למדה, טרם לא היה, אבל מדה כבר היה. אז אם כן, אז לקחו אותו למדה, אומר לו הגביר, רגע, חסר לך אוכל, זה טוב אצלי בבית? מה אתה אוכל פה את המאכלים האלה? ואתה צודק, אבל אתה צריך לדעת מהיכן הגעתי? אני מהבית שלי, זה מה שאכלתי כל החיים. פתאום לא נתת לי אותם, פתאום אני רואה אותם, אני לא יכול להתאפק. אומר משה לקדוש ברוך הוא, הרי עושה אותם מארץ מצרים, מכל טומאת מצרים. מה, למה אתה מצפה שברגע אחד הם יצאו מזה? זה לא כל כך קל שרוצה את המריצה בכוח גדול וביד חזקה היית צריך להוציא אותם משם לא כל כך קל היה להוציא את ישראל ממצרים גם במובן הרוחני, לא רק במובן הגשמי וכן הלאה זה לא כל כך שייך כל כך לבוא בטענות עליהם אבל ניתן להוסיף עוד בית ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז ידוע שהרבה מפרשים הולכים בכיוון שמחלקים בין אם כתוב עם שעם זה הערב רב אם כתוב יעקב זה גם יכול להיות ערב רב בית ישראל זה כבר עם ישראל אם כן בצאת ישראל ממצרים ישראל באמת באמת יצאו ממצרים אבל בית יעקב הם לא באמת יצאו ממצרים כל הערב רב נשאר להם סלמנים של מצרים אלא הם יצאו מהם לועז לא זה כבר לא המואז, זה מה שהם כבר לא, לעומת מה שיש למצרים, הם יותר טובים, אבל לא הם באמת אין להם מצרים, לא יצאו לחלוטין. אבל אנחנו יודעים שאפילו עד ישראל נאמר, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, ואף על פי כן השם גאל אותנו מצרים. זה מה שאומר משה להקדוש ברוך הוא. למה יחרה עבך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? הרי לא הגיע להם באמת לצאת, רק בכוח גדול הוצאת אותם, למרות שהם עובדי עבודה זרה, הוצאת אותם. אז כשם שאז הבנת שכנראה עבודה זרה היא לא מהותית, שהרי כמו שאומר המדרש, אמר השר של מצרים, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו? אומר לה <עדור> הקדוש ברוך הוא, וכי אתה דן אונס כרצון ושוגג כמזיד. מבחינה הלכתית זה לא עוזר, הרי על עבודה זרה גם... ייהרג ואל יעבור, שוגג, מזיד, רצון, לא משנה שום דבר. ובכל זאת, אם זה אונס, זה לא מהותי. אם זה ברצון, זה כן מהותי. אז כשם שאתה, אז אתה אמור לדעת שזה לא מהותי לישראל. כשם שאז הוצאת אותם ממצרים, בכוח גדול וביד חזקה, למרות שלא הגיע להם. גם אז הם עבדו עבודה זרה. אז גם עכשיו תימחה להם. כי גם עכשיו זה לא מהותי לענייניו. וזה מסביר לנו נקודה נוספת. משה רבינו רואה את העגל והמחולות והוא שובר את ההלוחות. למה הוא נזכר עכשיו? הרי הקדוש ברוך הוא כבר אמר לו לך רד כי שיחת עמך. הקדוש ברוך הוא כבר אמר לו שבני ישראל עובדים לעגל. אז מה הוא לא מאמין לקדוש ברוך הוא? הוא מחכה עשירי בעיניים? מה צריך יותר מזה שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אמר לו? אלא הנקודה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לך רד כי שיחת עמך אמר משה רבנו עמך זה הערב רב שאני העליתי הרי זה מה שכתוב במדרשים אמר לו הקדוש ברוך הוא תראה הערב רב שרצית לחבר אותם הם סיפחו את כל העניינים עמך אמר משה רבנו בסדר עמך אבל עם ישראל אולי הם בסדר אבל כאשר הוא מגיע ורואה את העגל והמחולות גם אם ישראל לא חוטאים אבל הם לא מוחים ביד החוטא הם נשארים יש מחולות ריקודים וזה לא מפריע להם בכלל כיוון שהם לא מוחים, אז נסתתמו טענותיו, ואז הוא נאלץ לשבור את הלוחות. אבל אנחנו יודעים שאמרו לנו חז"ל במסכת ברכות. התשכח אישה אולם ירחם בבטלם? גם אלה תשכחנה, ואנוכי לא אשכחך. אומרת הגמרא, שאמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, שמא לא תשכח לי את מעשה העגל? אמר לה גם אלה תשכחנה. זה שאמרתם אלה אלוהיך ישראל, גם זה יישכח. אם כן אומרת כנסת ישראל, אז אם ככה, שמא תשכח לי גם כן את מעמד מתן תורה? אומר לה הוא, והנוכי, מעמד הר סיני, הם התחיל בהנוכי, השם התחיל באנוכי השם אלוקיך, לא אשכחך. מדוע ולמה? כי חטא העגל הוא חיצוני להם, אל תראו לי שאני שחרחורת. זה לא על באמת אני שחורה מהעבירות, זה חיצוני ששפתני השמש, אבל בעצם מבחינת האמת כולך יפה רעייתי ומומען בך, זה מה שעומד מאחורי כל הדברים. ומכיוון שכן אנחנו יודעים שאם כל הבעייתיות של חטא העגל, כיוון שישראל במהותם הם קדושים ושייכים למעמד הר סיני, ממילא מובטחים אנחנו שהקדוש ברוך הוא יהיה חפץ בנו, בישועתנו, בגאולתנו, גאולה שלמה במהרה.